קדש ורחץ כרפס יחץ מגיד רחצה מוציא מצה מרור כורך שולחן עורך צפון ברך הלל נרצה. Šalom, dragi opštinari. Nažalost, i ove godine nećemo imati opštinski seder, ali zato možemo da se pripremimo da imamo porodične sedere svaku u svom domu, u krugu svojih najbližih, i za tu priliku želimo da vam otpevamo par melodija koje sasvim dovoljno vremena imate da naučite do subote uveče kada će biti seder Pesah. Počet ćemo sa Alahmanija, Dijahalova Vatana, tradicionalna melodija ovde na Balkanu, među balkanskim sefardima. Alahmanija Dijahalova Vatana Be'arade Mitzrayim Kol dichfin yeteve yechol Kol ditzrich yeteve yifsach Ashatacha Leshana Abba Be'arade Israel Ashata avde leshana ba bene chorin. Sada Alahmanija ide na ladinu kako se pevalo na Balkanu. Este el pan de la fresión que comieron nuestros padres en tierra de Egipto. Todo el que tiene hambre venga y coma. Todo el que tiene de minister venga y pascue este año aquí, a el año el vinieron en tierra de Israel, este año aquí siervos, a el año el vinieron en tierra de Israel hijos foros. Sad prelazimo na Maništana, to treba da peva najmlađi u porodici, da postavlja pitanja po čemu se ova noć razlikuje od svih drugih noći. Svih noći jedemo kvasno i beskvasno, ove noći samo beskvasno. Svih noći jedemo razne vrste zeleni, ove noći samo gorke trave. Nijedne noći ne umačemo trave ni jedan put, a ove noći 2 put. Svih noći jedemo ili sedeći ili naslonjeni, a ove noći svi samo naslonjeni. מה נשתנה הלילה זה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה הזה כולו מצה, הלילה הזה כולו מצה, שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, שאר ירקות. הלילה הזה מרור, הלילה הזה מרור, שבכל הלילות איננו מטבילין אפילו פעם אחת, אפילו פעם אחת. הלילה הזה שטף העמים, הלילה הזה שטף העמים, שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבין ובין מסובין, בין יושבין ובין מסובין. הלילה הזה כולנו מסובין, הלילה הזה כולנו מסובין.
עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני אלוהינו משם, ביד חזקה ובזרוע נטויה, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובנינו בנינו משובדים היינו לפרעה במצרים, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו זקנים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. Onda idemo na stranu 14 u ovim Hagadama koje svi imate. Vehi she'amda. Vehi she'amda lavotenu velanu. Vehi she'amda lavotenu velanu. Shelo echad בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. I sad idemo na stranu 22. Kama malo tovot lama komalenu. Kako je mnogo uzvišenih dobrih dela što ih je sve prisutni učinio za nas. I odgovara se sa dajenom. כמה מעלות טובות למקום עלינו, אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, דיינו. אילו עשה בהם שפטים ולא עשה ואלוהיהם, דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו עשה ואלוהיכם ולא הרג בכוריהם ולא הרג בכוריכם, דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו הרג בכוריכם ולא נתן לנו את ממונם ולא נתן לנו את ממונם, דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו נתן לנו את ממונם ולא קרע לנו את הים ולא קרע לנו את הים, דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו קרע לנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה ולא העבירנו בתוכו בחרבה, דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו העבירנו בתוכו בחרבה ולא שיקע צערנו בתוכו ולא שיקע צערנו בתוכו, דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו שיקע צערנו בתוכו ולא סיפק צרכנו במדבר 40 שנה ולא סיפק צרכנו במדבר 40 שנה, דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו סיפק צרכנו במדבר 40 שנה ולא האכילנו את המן ולא האכילנו את המן, דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו האכילנו את המן ולא נתן לנו את השבת ולא נתן לנו את השבת, דיינו. די דיינו, די דיינו,
די דיינו, דיינו, דיינו. אילו נתן לנו את השבת ולא קרבנו לפני הר סיני ולא קרבנו לפני הר סיני דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה ולא נתן לנו את התורה דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו נתן לנו את התורה ולא הכניסנו לארץ ישראל ולא הכניסנו לארץ ישראל דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו הכניסנו לארץ ישראל ולא בנה לנו את בית הבחירה ולא בנה לנו את בית הבחירה דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, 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 די דיינו, די dajenu, дай dajenu, dajenu. Nemojte da zaboravite da kogod ne kaže ove tri stvari na Pesah nije održao seder kako treba. Pesah, maca i maror i poruka Hagade je na strani 26, Behol dor vador. U svakom pokolenju i naraštaju čovjek treba da se ponaša kao da je on lično izašao iz Egipta. I kaži, jer je rečeno, i kaži detetu svomu taj dan govoreći. To je za ono što mi je Gospod učinio kad sam izlazio iz Egipta. Sveti blagosloven on nije izbavio samo očeve naše, nego i nas također izbavio s njima, kao što je rečeno, i nas izvede odavde da bi nas uveo i dao nam zemlju za koju se zakleo očevima našim. Srećan vam predstojeći praznik Pesah. מועדים לשמחה. חגים וזמנים לששון. אמן. עודך כי עניתני ותהי לישועה אבן משואה בוני מה הייתה לראש פינה מת אדוני הייתה זאתי נפלאת בעינינו זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו אנא אדוני יושיענה אנא אדוני יושיענה אנא אדוני יצליחנה אנא אדוני